38-382. ראיתם את זה רבותיי, ראיתם את זה? אין, מטורף. שזה לא מדהים, אין. אני רוצה לשמוע את הבן אדם הראשון שיגיד שזה לא מגניב. אנשים מלמטה. אני פה. וואי, איזה חוויה. ענק גדול. איזה עתק. אין, זה גיאורגיה, זה גיאורגיה. אין, בנופים גיאורגיה לוקחת הכל. ניקח איזה חיוך, הרבה זמן לא חייכנו. וואי, זה כלום. פה, אתם רואים את הדבר המגניב הזה? אני הייתי פה. אני. בכביש הזה הייתי. רבותיי, זה ענק, זה גדול וזה כיף, ואני ממליץ לכם, כן, ישירות מזיו חבא, אני ממליץ לכם לנסוע לגיאורגיה, לעשות את זה. אין, חוויה מושלמת. How much time we're flying now? 7 minutes. Okay.
can do it 20 minutes. You can do it 20 minutes. If you give them money, no problem. Yeah, I get. אדיר, אדיר פה! You can fly far away? ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת לה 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 לה. קבלו איזה נוף רבותיי. Beautiful view. איזה צוק, איזה צוק. וואו. איזה נעים פה, כאילו זה ממש, ממש נעים. רבותיי, הוא עושה לנו פה סיבוב כדי שנוכל לראות את כל הנוף. תאמינו לי, גדול פה, תאמינו לי.